תודה רבה לכם. לא יומן. לפני 23 שנים, זה היה הפעם הראשונה, ששרה ואני עמדנו כך. והנה אנחנו חוזרים לעשות זאת בזכותכם ולמענכם. תודה רבה לכם. מאז למדתי כמה דברים, כמו לנקות את הליפסטיק, אולי עוד כמה דברים. אני נרגש מאוד בלילה הזה. זה לילה של ניצחון אדיר, אדיר, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ועבורנו ועבורי זה חסר תקדים. מתי קיבלנו כל כך הרבה מנדטים? אני לא זוכר. אני מאמין שהקדוש ברוך הוא וההיסטוריה נתנו לעם ישראל הזדמנות נוספת, הזדמנות פז, להפוך את מדינתנו לאומה חזקה, מן החזקות בין אומות העולם. ולשם כך אני פועל. מדינה חזקה, מדינה שטוב לחיות בה, מדינה שטוב ובטוח לחיות בה, למעננו ולמען הדורות הבאים, למען נצח ישראל. ואני רוצה לומר לכם, עכשיו השעה קצת אחרי 2 לפנות בוקר. טוב, אני לא אפריע לצעקות, היידה שרה, היידה שרה. אני מבקש לומר למשפחתי כמה סבל עברתם, כמה חצי רשע ורוע ספגתם, רק בגלל שאתם המשפחה האוהבת והתומכת שלי. אתם המשענת של חיי. המשענת של חיי. ואתם, אזרחי ישראל, המשענת שלנו. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. ואין ארצנו